אם היינו צריכים לספר על עצמנו, על מה היינו מדברים? יכולנו לומר שאנחנו בית ההשקעות המוביל והוותיק בישראל כבר למעלה מ-40 שנה, עם מרכזים פיננסיים בכל רחבי הארץ, מדן ועד אילת. יכולנו לספר על צמיחה אדירה בניהול ההשקעות לסכום של 55 מיליארד שקלים. יכולנו גם להתפאר בטכנולוגיה מתקדמת, קשרים גלובליים וגב כלכלי חזק כזרוע הפיננסית של כלל ביטוח בקבוצת IDB. יכולנו להתגאות בתשואות גבוהות והישגים מקצועיים לאורך זמן, לספר על יצירתיות בניתוח השוק ומחקר מעמיק עם יכולת לפעול בתנאי שוק משתנים, ועוד להמשיך ולפרט על יועצים מומחים ומגוון גדול של מוצרים פיננסיים. אבל במקום זה, אנחנו מעדיפים לספר לכם על חברה שנטועה עמוק בשורשים של ישראל. בית המלווה אתכם יד ביד, בכל מקום ובכל זמן, בעליות ובירידות. עולם של אפשרויות המקנה לכם ביטחון אמיתי לעתיד שלכם ושל בני משפחותיכם, עם שקיפות מלאה, אמינות מוחלטת ופריצות דרך המעניקות לכם רוגע ושלווה, בידיעה שיש לכם גב פיננסי עם עוצמה בלתי רגילה. ובעיקר אנחנו רוצים לספר לכם על אנשים, על שירות שנעשה מאהבה, על יחס חם ומסור שמגיע מהלב. כי זה מי שאנחנו באמת. כלל פיננסים. לכל רגע בחיים יש כלל.